אחים יקרים, כשאנחנו מדברים על יוסף ואחיו, כשאנחנו מדברים על המציאות של שבטי יה עדות לישראל, של אנשים גדולים כאלה ענקים ומורמים מעם, שאין לנו השגה רבותיי ב... תחשבו על זה רבותיי, שבטי יה עדות לישראל, יעקב אבינו מיתתו שלמה, כולם צדיקים, כולם קדושים, אין בהם נפתל ועיקש. תארו לעצמכם שכל השבטים לא חטאו לעולם, שום עבירה אין להם חוץ מחטא מכירת יוסף, לא חטאו לעולם. לא חטאו מעולם, אין להם חטא, חוץ מחטא מכירת יוסף אין להם חטא, אין רבב. לתפוס, מי זה האנשים האלה? שהם צריכים להיזכר, מה עשינו רע, איזה עבירה, אז הם צריכים להיזכר 22 שנה אחורה, אבל אשמים אנחנו. 22 שנה הם צריכים לבדוק אחורה מה עשינו לא טוב, כשכך קורה לנו. שאנחנו לא יכולים לחפש אפילו 22 דקות אחורה. 22 שנה אחורה, הם צריכים למצוא איזה משהו שהם עשו. אז נבין על מה מדובר פה רבותיי, מי זה יעקב אבינו, אין לנו השגה. אתם יודעים, אתמול היה לי שיחה עם איזה מישהו, אז הוא שאל אותי שאלות על האבות, על אברהם, ו... אז הוא התחיל ככה, אתם יודעים, לזרוק. אמרתי לו, תעצור שנייה. שנייה, תעצור. אמרתי לו, תגיד לי, אתה יודע על מי אנחנו מדברים בכלל? אמר לי, אבות, מה זה אבות? אבות זה אנשים כמוני וכמוך. אוי לנו אם האבות היו נראים כמונו. אוי לנו. רבותיי, אתם רוצים לשמוע הגדרה של הרב הארי הקדוש, מה אמר? תקשיבו טוב למילים ותקבלו פלצות. אומר הארי הקדוש, יש לנו השגה בבורא או לא? שום השגה. אפילו למלאכים הקרובים ביותר לבורא יתברך, אין להם שום השגה בבורא יתברך. כך כותב הרמב"ן, שנאמר, ומשרתיו שואלים זה לזה, איה. למלאכים הגדולים ביותר אין להם שום השגה. איפה אנחנו? אז איפה אנחנו בכלל? אין לנו שום השגה בבורא, שום כלום. אתם יודעים שאפילו לאבדין, אני שונא להביא את הראיות מהמקומות האלה, אבל סתם, בתור ככה איזה קשקוש על הדרך, אז אתם יודעים שאפילו אנשים שבר מינן עושים עבירה מדאורייתא, שעושים לא, לא יהיה בחדורה של המתים, עושים סיאנסים, שברגע שהם שואלים שאלה לבורא יתברך, הכוס מתפוצצת. כי אין לשאול שאלות מהבורא. מי שמתאר את הקדוש ברוך הוא בדמות הגוף, עובר על איסור חמור מאוד מאוד. אין לנו שום מושגה ותפיסה בבורא. אומר הרב הארי, תקשיבו טוב רבותיי, כשם שאין לנו השגה בבורא, אין לנו שום השגה ותפיסה באבות הקדושים. וכמו שאין יכול האדם לתאר הבורא, ואם יתארהו בגוף, זה עבירה פלבון פלילי חמור מאוד, כך מי שיתאר את האבות וחושב שהוא מבין שמחשבותיהם מחשבותם, זה עבירה כמו לתאר את הקדוש ברוך הוא בגוף. אתם שמעתם מה הגדרה? אז תבינו איפה בערך אנחנו אוחזים. שבאים, יעקב? זה לא יעקב מהמקולת, חמודי, תעצור. זה לא אברהם מהפלאפל. הלו? זה אברהם, יצחק ויעקב, אבות העולם. וזוכר חסדי אבות. אבותיי, תדעו לכם, לא נקראו אבות אלא שלושה. שבטים אלא 12 בלבד. נקודה. שאדם יבין לאן אתה, קודם כל שנבין אנחנו, לאן אנחנו שייכים. לאיזה גזע תרשישים והרעלים, מי היה האבא שלך? הביטו אל אברהם אביכם ואל שרה תחוללכם, תסתכל אח שלי, לאן אתה שייך? קודם כל צריכים להתמלות בגאווה, גאווה יהודית, להרגיש, לא גאווה מקטע של גאווה של להתגאות, להתגאות בזה שאני יהודי ולא להתבייש ביהדות שלי, ולא להתבייש בזה שאני יהודי ולא להתבייש בדת, שהיום בפרט מחללים שבתות, השם יצילנו, ומנסים לעקור תורה ולעקור שבת מישראל, השם יצילנו. נורא והיום, אתה צריך להתגאות שאתה שייך לעם הזה.